אם אני אעשה איזה ניתוח גס, יש למעשה שני שאול מופז. יש שאול מופז שניסה להתקבל לקורס קצינים, לא הצליח, והפך לימים לרמטכ"ל ועשה קריירה צבאית מופלאה, באמת, אולי אחת המופלאות שהיו במדינת ישראל. ויש את שאול מופז של הפוליטיקה, שככה זה נראה מהצד שזה לא ממש הולך. מה הסיבה לזה? יכול להיות שאתה לא מתאים לג'ונגל הזה? תראה, החיים הפוליטיים הם הרבה יותר דינמיים מהחיים בארגונים גדולים. נתת את צה"ל או מערכת הביטחון, שם החיים הרבה יותר יציבים. אחת לשנתיים, שלוש, אתה נבחר או לא נבחר, אתה ממונה או לא ממונה לתפקיד כזה או אחר, וזה גם באמת תלוי בכישורים של האיש וביכולתו לשלב את כל התכונות הנדרשות. במערכת הפוליטית בישראל היא מערכת הרבה יותר תזזיתית. הרבה מאוד מהגורמים שבסופו של דבר משפיעים הם לא בידיים שלך. הם לעתים מוכתבים מבחוץ, הם לעתים מוכתבים מאינטרסים פוליטיים, מאינטרסים אישיים. ואני גם רוצה לומר לך שבחלק מהמהלכים הפוליטיים שנעשו בעבר ונעשים בימים אלה ואולי יעשו בעתיד, הם לא תמיד שוקלים את טובתה של מדינת ישראל, אלא קודם כל את השיקול הפוליטי. זה המשחק. אוקיי, אבל צריך לשים את זה על השולחן. במערכת שבה אני גדלתי, השיקול הראשון תמיד היה, עד כדי סיכון חיים, מה טוב למדינת ישראל. והמעבר הזה הוא קשה, הוא לא קל, אני מודה. אתה יודע שאני הייתי 4 שנים שר ביטחון, לא הייתי חבר כנסת, לא הייתי מעורב בפוליטיקה. אבל משעה שאתה נכנס לחיים הפוליטיים, אתה משתדל להתנהל על פי הכללים, אבל לכל אחד יש את הסייגים שלו. אני לא אהיה מוכן לא לשקר, לא לרמות, לא לעשות דברים אחרים שבניגוד לחוקים של מדינת ישראל, בניגוד לקוד האתי שלי שעליו גדלתי, על מנת לקדם עניינים אישיים. יכול להיות שההתנהלות בעניינים האלה, בסופו של דבר, היא מובילה אותך למציאות שבה לא הכל נראה פוליטיקי, לא נראה פוליטי ונכון. ואני מודה שבעבר עשיתי מספר טעויות שבסופו של דבר הם נעשו מתוך השיקול של הרצון לעשות מה שטוב למדינת ישראל ולא מה שטוב לשאול מופעל. ובדיעבד אתה מצטער שנכנסת לממשלה? לא, אני חושב שלא היה נכון שתהיינה בחירות מוקדמות בעיתוי שנקבע, ובסופו של דבר מי שהחליט על תאריך הבחירות והחליט על הקואליציה זה ראש הממשלה, נתניהו. ואתה נחבלת מכל הכיוונים, נחבלת גם שנכנסת וגם שיצאת. תראה, העובדה שהצטרפנו לממשלה היא הייתה צעד נכון, אנחנו נפגענו מזה, גם אני באופן אישי, מכיוון שזה נראה צעד אופורטיוניסטי. אני חושב שבעצם העובדה שאתה היום מסביר את כל השיקולים, לא היה זמן להסביר את זה לפני שנכנסת לממשלה, אתה מסביר את השיקולים, גם העובדה שלא לקחנו אף תיק, לא לקחנו אף תפקיד, אלא באנו באמת לשנות 4 דברים מאוד מאוד משמעותיים שאני באופן אישי האמנתי שהשינוי הזה נחוץ למדינת ישראל. ואני גם אמרתי... השאלה אם האמנת שאפשר לעשות אותו. אני האמנתי, כן. זה קצת נאיבי מצדך, לא? אני האמנתי שאפשר לעשות אותו כי קואליציה של 94 חברי כנסת, אני חושב שב-20 השנים האחרונות לא הייתה במדינת ישראל, אפשר היה עם זה לשנות את סדר היום החברתי והכלכלי והשוויוני במדינת ישראל, ולהביא כאן בשורה באמת לכל מי שיושב כאן ולגילאים הצעירים ולמעמד הביניים במדינת ישראל. ומשעה שנוכחנו שלא עומדים בהסכם הקואליציוני, לא הייתה לנו ברירה, היינו חוטאים לעצמנו אם היינו נשארים, אני חושב שחשפנו את פניו האמיתיות של נתניהו באשר להתחייבות הקואליציונית מול קדימה. תגיד, אכפת לך שנדבר קצת על ציפי לבני? אתה יכול לדבר על כל מה שתרצה, אתה יכול לשאול על כל מה שתרצה, ואני אשמח מאוד לענות. אין לי לא עקבות ולא בעיות לענות על שאלות מכל סוג שהוא. זה לא הייתה טעות לא לנסות, אפילו נגיד את זה בלשון השכונה, להתאבד כדי להשאיר אותה כמספר 2 שלך? אני עשיתי כל מאמץ שהגברת ציפי לבני תהיה מספר 2 בקדימה, ושביחד נוביל את קדימה לניצחון בבחירות הבאות. אני עשיתי כל מאמץ על פי הבנתי. ואני חושב שהמאמץ הזה... מה זה על פי הבנתך? כי... אני הצעתי את זה, והצעתי את זה באופן שלא משתמע לשני פנים. ובסופו של דבר,
הגברת ציפי לבני החליטה שהיא תחליט בסופו של עניין, והחליטה לא להישאר בקדימה ולא להיות, כלומר, לא להיות חברת כנסת מטעם קדימה. אבל יש אמת בשמועות שאתם בסוג של מסע ומתן מגעים, שפנית אליה, ששלחת אליה שליחים כדי שתחזור? תראה, אני לא מנסה להסתיר את זה. אני חושב שאחדות בקדימה היא מאוד חשובה בכלל, ובפרט כאשר עומדים ערב שנת בחירות. ההצעה שהייתה בעבר היא קיימת. אתה אומר שאתה קורא לה גם היום לחזור ולהיות מספר 2 במפלגה? ודאי, אני הצעתי את זה לפני מספר חודשים, ואני חושב שהדבר הזה הוא נכון. אבל בסופו של דבר, מי שקיבל את ההחלטה, זה הייתה גברת ציפי לבני. כן, השאלה אם ההצעה היא פתוחה ובלתי חוזרת, ואם עדיין... התשובה היא כן. תגיד, ואם... א', תודה לתשובה כנה. ואם יהיה מצב שערב הבחירות, הסקרים יראו שאתה מדשדש במספר המנדטים, וציפי לבני יכולה להביא גוש מרכז שמאל גדול בראשות קדימה, האם תהיה מוכן להניח את האגו בצד ולתת לה את המושכות? תראה, אני מציע שוב שאנחנו לא נענה על שאלות של אם, כי קשה מאוד, באמת, קשה מאוד לענות על שאלות של אם.